חבר הכנסת פורר, חברת הכנסת לנדבר. אני מאוד אוהב פוררים. תודה. על כל פנים. פורר, לא פורל, פורר. אה, פורר. זה עם רש בסוף. סמוטריץ', סמוטריץ'. סמוטריץ', סמוטריץ'. סמוטריץ', אני אומרת נכון את שמו. או בכינויו ריץ'. ואני עושה את זה סמוטש. ריץ'. כינויו סמוטש. לא, ומאז ועדת הכספים הוא נהיה ריץ'. גם מול קלקיליה וגם מול רשות הפלסטינית, יש לי, קלקיליה כמובן זה חלק ממדינת ישראל, אז... סליחה. בלבלתי, בלבלתי עם זה. זה בצלאל משפיע עליי, זה בצלאל משפיע עליי פה. אני רושם בפרוטוקול שההתנצלות מתקבלת על ידי חבר הכנסת שמולי. והאהבה תתמשך. והאהבה תתמשך, זה רגע רומנטי במליאה, כל הכבוד, כל הכבוד. דוב, למדת לנשק, אה? חייבת ממש להחמיא לך, זה לא מפתיע. אני רק רוצה... יכולה להרחיב באיזה שתי דקות. אם השר רוצה להרחיב על מעלותיו, אז הוא יוכל עוד שתי דקות. אין הנחתו מעיד על הסרטיו, על עיסתו. שתהיה הצבעה נניח בעוד חודש. אדוני מוכן? לא, בעוד שלושה חודשים. לא, אל תהיה שלושה חודשים. לא, אני לא אעזור לך חודש. אני אעזור לך חודשיים. חיים כן, חודשיים. תקשיב, זה לא שוק. שלושה חודשים זה כבר ילך לפעם הבאה. אני לא ילך. מרץ. זה יעבור עד אחרי. אוקיי, מרץ. עד סוף. לא, זה יהיה בחודש האחרון של המושב. אני צריך שתיתן לי שש דקות, כי דקה ראשונה אני רוצה להוציא את הקריזה שיש לי. תודה. יש לי עוד עשר שניות. הוספתי לך דקה. אוקיי, תודה. שלום לחברת הכנסת בוקר, מה שלומך? באמת שלום גם לך. יש פה חזיתות? באמת שלום. מי עליזה לוי עד מירב בן ארי. חברת הכנסת בן ארי, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. אז פעם ראשונה, בדקתי את הערנות שלך. חברת הכנסת רוזין, לא ייתכן לריב באותה שורה. זה לא ייתכן. את צריכה לעבור שורה כדי לצעוק על השורה הזו. בין שורות, היא שוברת שורות. חבר הכנסת חסון, אתה מפריע לחבר הכנסת דוב חנין. צריכה להיות עבורנו. חבר הכנסת חסון, בבקשה. השר שלום, הפכת את הספסלים האחוריים למושב של המקובלים באוטובוס מאחור. עד כאן פינת הצחוק.